האף שלי מריח הפתעה מאוד רחנית. והנה היא כבר מגיעה. ורד. וב. רבו, אז וב חזרה אל הספר שלנו. פגשתי את ושתי, מאוד התרגשתי. וייזתה, וייזתה, למה זאתה? פגשתי את ושתי, מאוד התרגשתי. וייזתה, וייזתה, למה היזתה? פגשתי את ושתי, מאוד התרגשתי. ועוד סרטים מבית היוצר שלי ממתינים לכם בערוץ היוטיוב שלי. קליק ואתם שם. או חפשו בגוגל יוטיוב דתיה בן דור.